זה כמו עולם אחר. בפעמים הראשונות לא האמנתי שכל זה קורה מתחת לבית שלי, וזה עדיין ממשיך להפתיע אותי. כשאני נכנס למים, אני מתנתק מהעולם. תמיד יש מה לראות בים שלנו. בחוף הסלע שלנו יש לנו את החתולי ים, דגים מיוחדים, בורים, תמנונים, צבידות, חשופיות בכל מיני צבעים. מלא סרטנים. עצוב לי לראות את כל הלכלוך הזה. כל מיני פלסטיקים, צלחות, סכינים, מזלגות, בקבוקים למיניהם, שקיות. זה פוגע בטבע והורג את הדגים. מה שמפחיד אותי בלכלוך, שלאט לאט היופי התת-ימי הזה ייעלם בגלל הזוהמה שבני אדם מייצרים. אולי פעם יכריזו על חוף הסלע ובת ים כשמורת טבע מוגנת. ואז כמות הדגים תגדל. כדאי למי שמגיע לפה שיביא איתו משקפת, כי יש פה עולם אחר במרחק נגיעה.